היי, עכשיו אנחנו עומדות לעשות מדריך ללק אייפוד. אוקיי, קודם כל עושים לק בסיס, לא משנה באיזה צבע, איזה צבע שתבחרו. אוקיי. עכשיו עושים ריבוע, כמו שאני עשיתי עכשיו, ואז לוקחים עם המנקד קצת לבן, עם הצד העבה של המנקד, לוקחים ועושים עיגול ככה. אוקיי? עכשיו תיקחו שחור ועכשיו באמצע העיגול תעשו נקודה ואז פשוט תקיפו את העיגול בקו שחור דק כמו שאני עשיתי, וככה גם את המסך שזה המלבן הלבן תקיפו בקו שחור דק. זה לק מאוד פשוט ואני בטוחה שכולכם תצליחו. טוב, בהצלחה בנות, מקווה שאהבתם.